שלום כולם, אנחנו בעוד סרטון בערוץ, אבל אנחנו משחקים עוד טייט טיילים פרויקטי. אנחנו משתמשים ללמוד לציין, אני משתמש בתוכנת צילום אחרת עכשיו, ממש אחרת, בגלל שתוכנת הצילום שאני מצלם איתה כרגיל לא עובדת לי, ואני משתמש בתוכנת צילום אחרת. אז אם יהיה בעיות בסרטון, אני ממש ממש מצטער על זה. זה לא אשמתי, זה אשמת התוכנת צילום. פשוט, אני לא יודע למה התוכנת צילום שלי לא רוצה לעבוד. אני ממש מצטער על זה, אם יהיה בעיות. אני מתי בטוח שיהיה לאגים. מכיוון ש... מה אני עושה? שהתוכנת צילום שלי לרוב, היא... זה של אינווידיה כאילו, ויש לי כרטיס מסך כך שזה עובד טוב, אז אני מתי בטוח שיהיה קצת וואו. אני בטוח שאלה לי מיחסית בפרק הזה, אני אנסה לתקן לפרק הבא. אני אפילו אוריד את הגרפיקות, אני לא יכול. אני אפילו לא יכול להוריד את הגרפיקות, אני מבין? פול סקרין. לא אונליין, אני לא רוצה אונליין, אני רוצה את ה... טוב, אני ממש מסתדר עם מיולגים וכאלה. נצטרך להסתדר עם זה כי... זה לפרק אחד אני מקווה. בואו נעשה סטארט נאו. באתי עכשיו 2000 ומשהו XP. וואו, יש לי מלא לאגים בתורף. Ton of water down here, Hollow. Just keep going. Those tunnels are the only way to Henderson. Pitch fucking black down here. The Japanese probably can't even look at what they're doing in the tunnel. What the heck, Kaftosh? What's that? Found an old generator. Those are four of them. Copy that. Why is that so much of it? Oh, I see it as in. Fine. You're free. Finally, some light. או שלא. מה אני צריך לעשות? אני לא מבין. Start, you worthless piece of shit. They tripped the emergency lights. It looked like the main light's still on. Trevor says there should be on-off switches and possibly more generators down there. You should look for them. Let's look for them. Hello. אני אליף לי את הנשק הזה, שיעשה לי המון אור. יהיה הרבה בעוד בפרק הזה, אני די בטוח. נפתר על כל בעיה שתהיה, אני... פשוט, אם אני לא, אני לא אוכל לצלם כל יום, ואני רוצה לעשות סרטונים כל יום לרוב, אני מנסה לפחות. ננסה, אם זה באמת יהיה כזה גרוע, אני לא אצלם עד שאני אצליח לתקן את הבעיה. וזה יהיה קצת מבאס, כי יכול להיות שלא סרטונים למשך הרבה זמן, אבל יש לי כמה סרטונים שהם כאילו בקאפ. יש לי כמה סרטונים כבר מוכנים, איזה ארבע סרטונים מוכנים, אז זה בסדר. אני תמיד עושה שלי סרטונים מוכנים. וואו. יש לי פלייר, אז נכון, בוא נזרוק את זה. וואו, איזה לאגים. זה מטורף. אז יש לי סרטון מסיון. לא יודע אם אנחנו יכולים, לא, אנחנו לא יכולים לשפר. יש לנו פה הרבה אוכל. ככה שזה אחלה.
לא, איזה חושך. אני לא מתכוון לפתוח את זה. Now we're talking. Hopefully there's a generator in here. Hello, are you there? Can you hear me? Hey, Harlow. I think these tunnels are screwing up our signal. I was afraid we lost you. What about the camera? Damn. How the hell am I gonna get in there? אני אמור להיכנס. בוא נזרוק פה את ה... כדי שנוכל לראות. נניח שצריך לעשות מיני פארקור. השאלה היא איך עושים לדבר הזה מיני פארקור. אני צריך לקפוץ לפה, זה בטוח של... אוקיי, קופסה. ככה, ככה, ואולי. יש לי הרבה לאגים כאלה מעצבנים. אני נסחה שאני קודם אומר סליחה, אני פשוט ממש עצוב שזה ככה עובד. מכה אחת. זה היה מטורף. אני אנסה לתקן בהקדם האפשרי כמובן. הוא לא מתקן. אבל אני לא מבטיח כלום. כי באמת, צריך לשמוע בסרטונים, אתם מעדיפים סרטונים כאלה, עם לאגים כאלה, או שמעדיפים סרטונים. שאין בהם בעיות כאלה, ואז אני... כאילו, איך אני אסביר את זה? שאין בהם בעיות בכלל, ואז אולי ייקח זמן עד שיש סרטונים. כי זה קצת מעצבן, אפילו אותי, כי אני ככה, אני רוצה ליהנות גם מחוויית המשחק, ואני לא יכול ככה. אתם מבינים? מה אני מתכוון? זהו, אני עוד נשק עם אחר, אז תשתמש בזה אני אומר. גוטרט. וואו, אני פשוט אתחמק מהם, או לפחות ינסה. רגע, גם למה פה אין אור? הייתם איזה טוב, איך אני מתחמק מהם. אוקיי, זה לא טוב. הפסדנו מזה $2,000. איזה מבאס. זה מבאס שהפסדנו מזה $2,000, אני חייב לציין. נלמד לאהבה. עכשיו נדע שיורדים ככה. כמה מדרגות יש לזה? הדולר הזה, תכונים פה. Is you. Whew, that's a big ass radar. Damn, the Japanese really went to town. Whoa. Damn, fucking died up in the. How many barrels of that shit did they need? Huh? Oi. Come on, too. אני אעלה למעלה, אני רוצה לשפר את הנשק שלי, נענות איזה שם, ואז נחזור למשימה. איפה זה? או שזה לא משנה, בוא נחזור.
בוא נעזור למטה אז. אין לי מושג איפה אני. בוא נזרוק את זה. לא רואה כלום. וואו. אני צריך ללכת. צריך לעלות. לא נראה לי. צריך לרדת. צריך להיות תמיד במגמת ירידה, אם אני לא טועה. אז נלך לפה. מאמן לי כבר נשקים. בוא נלך לאיפה שהוא אומר לי, אוקיי. הוא אומר לי לכאן, אז לנו. בוא נעלה, בוא נקשיב. נעשה מה שהוא אומר ובתקווה נגיע למקום מבטחי. Shape. How are you progressing? Still kicking ass and taking names. A lot of them chemical barrels laying around though. Whatever's gonna happen, gonna happen. Can't avoid them fumes. I know, and we'll be ready. Just be sure that you... Harlow? I hope that girl is ready for what's coming. ידעתי שיקום בחיים זה היה כזה צפוי. נו באמת, מכה אחת אני נופל.
זה נובני. נו, טומטם. מקלל את עצמי מראש. אומר לעצמי מטומטם מראש שאני לא מודד בינים לאיזה מצב הגעתי. איפה זה עכשיו? אתם מצפים שאני אראה איך אני. כי אני בעצמי לא רואה. או, איזה יופי. נשפר, אנחנו נשפר כמובן, כמובן. את זה. לא, אני לא רוצה מינוס שיהיה. אקח את זה. אני שנייה חוזר, שנייה חוזר. וחזרתי לכם, מה המצב אנשים? בואו נזרוק את זה וניקח. ופה אני אסיים גם את הפרק הנחמד הזה. תודה שצפיתם. מקווה שנהנתם וניפגש בפרק הבא. יאללה ביי.